שלום רב, שמי אסתי שוהמי, אני פרופסור אמריטה באוניברסיטה העברית בפקולטה לרפואה, בית הספר לרוקחות. עבודת המחקר שלי עסקה ועדיין עוסקת בתהליכים המתרחשים במוח לאחר חבלת ראש, במודל ניסויי בחיות, ולכבוד הוא לי לראיין היום את פרופסור רפאל משולם, חבר האקדמיה הישראלית למדעים משנת 1994, שעמד בראש סקציית מדעי הטבע באקדמיה בין השנים 2007 ל-2013. את רפי ניתן להכתיר בכמה מילים, האב המייסד של המחקר העולמי בקנאביס. אב או סב, או כבר יש גם נינים, אבל לזה אנחנו נגיע יותר מאוחר. תודה רבה, אני מודה לך שאת הסכמת לבוא לראיין אותי. עונג לי. אז ככה, אולי דבר ראשון רפי נבקש לפתוח בקצת סיפורים מהבית גידול שלך, מהילדות בסופיה, בבולגריה. אני נולדתי ב-1930, מצב המשפחתי היה מעולה, אבי היה רופא, מנהל בית החולים היהודי בסופיה, בהחלט אני יכול להיזכר בשמחה על כל השנים המוקדמות, למדתי בבית ספר אמריקאי, כאשר גם למדתי אנגלית באותה תקופה, וכל עד התחלת שנות ה-40. הבולגרים היו לצד הגרמנים, והאנטישמיות הגרמנית כמובן התפשטה גם בבולגריה, והחוקים היו חוקים אנטי-יהודיים קשים ביותר, והוריי, אבי, החליט שאולי האפשרות להינצל, אז לא ידענו על מחנות, להיות רופא כפרי, כי היה צורך ברופאים כפריים, ואז בשנת 41, התחלת 42, עברנו לכפרים, ואבי היה רופא באותו כפר, וקיווינו שהכל יהיה בסדר. אמנם יותר מאוחר, אבי נלקח למחנה ריכוז. בכל זאת, השנים האלה היו שנים לא רעות, ויותר מאוחר נודע לי איך יהודי בולגריה ניצלו, כי יהודי הונגריה ברובם נרצחו, בוודאי היהודים של יוגוסלביה ואזורים האלה נרצחו, ובולגריה שלטה על חלק מהאזורים האלה, כך שהמלך לא התנגד שיקו את היהודים לפולניה כביכול לעבוד שם, אבל הם כמובן נרצחו שם. אבל כשהגיע הזמן והגרמנים דרשו מהבולגרים לשלוח את היהודים גם לפולניה, למחנות הריכוז, המלך ראה שבעצם הגרמנים מתחילים להפסיד במלחמה. רומל, שהיה גנרל מאוד ידוע, נעצר בגבול מצרים והפסיד בקרב. יותר מאוחר גם סטלינגרד. למה רומל הפסיד? הלוא היו לו טנקים והיה גנרל גדול, וכאן אני צריך להודות שניצלתי בגלל מדע. התחלת מדע המחשבים, הקומפיוטר סייאנס. האנגלים בשנות ה-30 פיתחו את כל התיאוריה מאחורי הקומפיוטר סייאנס, ועל סמך הידע שלהם הם בנו מכשור שיכול היה לתרגם את כל ההודעות הסודיות שרומל היה שולח להיטלר. כך שהם ידעו כל דבר ודבר, ועוד יותר מזה, הם ידעו מתי האוניות שמביאות את חלקי חילוף לטנקים שלו, יצאו מאיטליה, והם לא הגיעו. הם לא הגיעו כי האנגלים ידעו על כך. כל זה היה סודי ביותר, אבל התוצאה הייתה שרומל היה עם טנקים, אבל לא יכול היה לנצל אותם, ולכן הפסיד במלחמה. אם כן, הקומפיוטר סייאנס הציל את יהודי ארץ ישראל, כמובן. אבל המלך הבולגרי, כמו שאמרתי, ראה שבעצם, רגע, הגרמנים מפסידים, הוא לא ידע על מחשבים, והוא לא ידע למה, אבל הם התחילו להפסיד. ולכן החליט שאם הוא רוצה
המלכות שלא תישאר אחרי המלחמה, לשלוח את יהודי בולגריה למחנות זה לא יועיל. ולכן הוא השאיר את יהודי בולגריה בבולגריה, בתנאים מאוד קשים, אבל השאיר אותם. לכן אני צריך להודות מדע המחשבים, על זה שנשארתי בחיים. צריך להודות על המדע שיהודי ארץ ישראל נשארו בחיים. כל זה נודע 30 שנה אחרי כל מה שקרה. כן. אז מתי בכל זאת עזבתם את בולגריה והגעתם לארץ? ב-48 הוקמה המדינה, ואנחנו ב-49 עלינו ארצה. למעשה כל יהודי בולגריה, כמעט כל יהודי בולגריה, עלו באותה תקופה. בערך 40,000 איש, מזה 20,000 מסופיה, פחות או יותר בתוך 6 חודשים עלו ארצה. זאת אומרת, אתה היית כבר בחור מבוגר, גמרת את הלימודים בתיכון. אתה חשבת להיות מדען כבר בזמן לימודיך בבולגריה? בהחלט כן. למדתי בכיתה, ששם בהחלט היו חברים, הילדים האחרים שהיו איתי, מאוד מעוניינים. היו לנו קורסים, הרצאות על מדע, ואני זוכר ששאלו אותנו, המורים, המנהל שאל אותנו, מה אתה רוצה להיות? ואני זוכר שאמרתי להם, ביוכימאי, יחידי בכיתה. טוב, אז הגעת לארץ, ואיפה התחלת? התחלת ללמוד באוניברסיטה העברית? הגענו לארץ ב-49, והלכתי להירשם, אחרי שלמדתי באוניברסיטה בסופיה מספר חודשים, הלכתי להירשם לאוניברסיטה העברית בירושלים. אמרו לנו, אין לנו כימיה, כי הכימיה נשארה בהר הצופים, ועדיין אין לנו כימיה. אז הלכתי והייתי שנה מודד במחלקת המדידות של המדינה, ומדדנו קרקעות בצפון, ושנה אחרי זה האוניברסיטה אכן פתחה את הכימיה, ונרשמתי, ולמדתי 3 שנים. אז לא היה בוגר, ישר לתואר שני, ובשנת 55, פחות או יותר, סיימתי את הלימודים. ואז בעצם התגייסת לצבא, לא המשכת ישירות. לא, הייתי בעתודה אקדמית, המחזור הראשון של העתודה האקדמית. אז בהתחלה הייתי כ6 חודשים ביחידת שדה, ואחר כך עברתי למכון לחקר רפואה צבאית. המכון הזה אחר כך עבר לנס ציונה, הוא חלק מהמכון הביולוגי בנס ציונה, אבל אז עבדנו שם בבעיות ביולוגיות, בעיקר בעיות ביולוגיות הקשורות לצבא, קוטלי חרקים, אינסקטיצידים, דברים מן הסוג הזה, ושם פרסמתי 3-4 מאמרים מהיותי בצבא באותו זמן. המאמר הראשון היה ב-1955. אני לא רוצה לספור את השנים, אם כן, שאני מפרסם. אבל שם ראיתי שיש אפשרות לעבוד בשיתוף פעולה. מצד אחד הכימאים, ואני הייתי כימאי, ומצד שני הביולוגים, שהם עסקו בבעיות שונות, חלקם מעניינות מאוד, חלקם פחות מעניינות, וראיתי שהדבר הזה הוא מאוד מושך אותי. השיתוף פעולה בין הכימיה והבעיות הביולוגיות. וזה דבר שליווה אותך בעצם כל השנים, כאשר הכימיה נשארה כימיה, והבעיות הביולוגיות הלכו והצטברו, והגעת באמת למחוזות כן. שבטח לא חשבת עליהם. בוא נחזור רגע לדוקטורט שלך, שעשית אותו במכון ויצמן. עשיתי במכון ויצמן עם פרופסור זונדהיימר, שהביא אותו מחוץ לארץ, והוא היה מומחה לסטרואידים, ואני עבדתי על שינויים כימיים בסטרואידים. רציתי שהם גם יבדקו את החומרים החדשים ואת התהליכים החדשים שמצאנו, אבל הוא לא היה מעוניין בצד הביולוגי בכלל, כך שמבחינה זו העבודה שלי במכון ויצמן הייתה כימית פחות או יותר, אבל מצד שני למדתי והיו כל התנאים האפשריים לעשות כימיה ברמה הגבוהה של אותו זמן, ומכשור חדש, שיטות
חדשות, וזה עזר לי הרבה מאוד בשנים לאחר מכן. סיימת דוקטורט, נסעת לפוסט. מה היה? עבדתי במכון רוקפלר בניו יורק, מכון עם כל הציוד, כל הציוד המודרני, כל האפשרויות, כל הידע, ועבדתי שם על חומרים שהם קשורים, כמעט קשורים לסטרואידים, טריטרפנים, ושוב, העבודה הייתה בעיקר כימית, קצת ביולוגית, כי המכון רוקפלר הוא בעצם מכון ביולוגי יותר, מכון כימי, ואז התקשרתי ודיברתי עם האנשים שעבדו שם, והם בדקו גם את החומרים שלנו, ושוב, כפי שהיה עוד קודם, ראיתי שאני מאוד מרוצה מהאפשרות לקשור בעיות כימיות עם בעיות ביולוגיות. גמרת פוסט-דוקטורט, חזרת למכון ויצמן כחוקר צעיר מהשורה. כן, חזרתי למכון ויצמן ב-1960, ובמשך 5 שנים עסקתי בעבודה, בעיקר מחקר כימי, אבל שוב, בנטייה לבעיות ביולוגיות. והתחלתי גם לקרוא את הכימיה של חומרים פעילים, חומרי טבע, ודי נדהמתי לראות שמצד אחד על מורפין ועל קוקאין היה ידוע המון, מבנים ופעילות ובעיות ביולוגיות, בעיות כימיות, הכל היה די ידוע. העניין של קנאביס, חשיש, היה ידוע הרבה פחות. הופתעתי לראות שמנקודת ראות מודרנית של אותו זמן, החומר הפעיל אף פעם לא בודד, דבר די מוזר, למרות שהקנאביס היה אז, וגם היום ודאי, החומר הבלתי חוקי ידוע ביותר, וגם הכימיה לא הייתה ידועה, והיות והכימיה לא ידועה, אז גם אי אפשר לבנות פרמקולוגיה בלי בסיס כימי. אולי לרגע נחזור, אתה הזכרת את המורפין, אמרת שכבר היה ידוע. נזכור שהמורפין, הפעילות שלו, הפעילות גם תרפויטית וגם האביוז, היה ידוע מאמצע המאה ה-19. לא היה ידוע באותם השנים, אני חושבת, עדיין לא היה ידוע איך הוא עובד, מה הרצפטורים בגוף, האם יש חומרים אנדוגנים בגוף. זה לקח לגבי המורפין בערך 150 שנה מהרגע שגילו את החומר הפעיל בצמח, עד שסגרו את הסיפור ומצאו את הרצפטורים בגוף ואת החומרים הטבעיים. עכשיו נחזור לחשיש ונזכור ששם זה לקח 150 שנה, וכאן אנחנו נראה כמה זה לקח. אז ודאי צודקת. מנקודת ראות שלי, אז היה ידוע המון על מורפין, אבל רצפטורים, אז העניין של רצפטורים לא היה דבר ברור, האם קיימים רצפטורים, האם לא קיימים, האם זה משהו מאוד כללי. כל התחום הזה היה בסימני שאלה רבים. בחיתוליו נגיד, כן. אז, אבל אפילו מה שהיה ידוע על מורפין, כל האספקטים של מורפין וקוקאין, לא היו ידועים ביחס לקנאביס. הכימיה של הקנאביס לא הייתה ידועה. אז עבדו, אבל היות ושם ברור היה שיש תערובת של הרבה חומרים, והעבודה נעשתה גם באנגליה וגם בארצות הברית, קצת לפני המלחמה. כל הנושא לא התפתח כמו שאפשר היה לראות מנקודת ראות מודרנית. ואז חשבתי אני עבדתי קודם גם על דברים אחרים, אבל זה נושא שכדאי לנסות לעבוד עליו. זה לא פשוט, מפני שזה חומר בלתי חוקי, וזה לא קל להשיג חומר בלתי חוקי למחקר מדעי, שברור, מחקר מדעי, אז יש סטודנטים, יש הרבה אנשים מעורבים, איך אפשר לפקח על זה, האם החומר לא ינוצל לדברים בלתי חוקיים וכו'. ואני הופתעתי לראות כמה קל היה להשיג אותו. איך באמת השגת אותו? תספר. קצת פרטים. הלכתי למנכ"ל מכון ויצמן, לא איש מדע,
שאלתי אותו אם הוא מכיר מישהו במשטרה שיכול לתת לי קנאביס למחקר. הוא הרים טלפון, ואני שומע בצד השני, אפשר לסמוך עליו, דהיינו עליי, והוא בכלל לא הכיר אותי. אמר, בוודאי שאפשר לסמוך עליו, אז שיבוא. נסעתי למשטרה, קיבלתי 5 קילו חשיש, ונסעתי באוטובוס חזרה, וכולם... כולם הסתכלו, ישבו ורחרחו. כן. התברר שזה היה בלתי חוקי. מה שאני עשיתי, מה שהמשטרה עשתה, היה בלתי חוקי. הייתי צריך לקבל אישור ממשרד הבריאות. שוב. אז הלכתי למשרד הבריאות, התנצלתי, אמרתי מעכשיו והלאה, הכל יהיה בסדר, וקיבלתי במשך שנים לא מעטות, הייתי הולך למשרד הבריאות, שותה כוס קפה איתם, מקבל מכתב למשטרה, תנו לו, נוסע למשטרה, שותה קפה איתם, מקבל קנאביס, חוזר חזרה. זה היה, זה לא קרה באף מקום אחר למיטב ידיעתי. באמריקה עד עצם היום הזה מאוד קשה, כמובן. במקומות אחרים. בארץ הופתעתי לראות כמה הם היו פתוחים למחקר מדעי, ובמשך כל השנים שעבדנו על קנאביס, על חשיש, מעולם לא הייתה לנו בעיה, לא בעיה אדמיניסטרטיבית ולא בעיה של סטודנטים. אף אחד למיטב ידיעתי, אני כמעט בטוח, לא ניצל את החומר שעבדנו איתו. אוקיי, אז היו לך 5 קילו של צמח, מה עשית איתו ואיך התקדמתם מפה? כן, קודם כל רצינו לראות מה המרכיבים שם. כאמור, החומר הפעיל אף פעם לא מודד בצורה נקייה, והמבנה לא היה ידוע, הסינתזה לא הייתה ידועה, לא היה מחקר עליו אם כן. התחלנו, והתברר שבאמת יש שם תערובת אדירה של חומרים בעלי מבנה די קרוב. היום ידוע שיש קרוב ל100 חומרים כאלה. טוב, אנחנו הלכנו אחרי החומרים שנמצאים בריכוזים גבוהים, והתחלנו לבודד חומרים, ובשיטות המודרניות, וכאמור במכון ויצמן אז היה מכשור המתאים, ה-NMR ומספקטרומטריה ודברים אחרים, התחלנו לעבוד, בהתחלה עבדתי עם דוקטור יובל שפור, הוא אחר כך הלך לתחומים אחרים, ואחר כך עם יחיאל גאוני עבדנו 5-6 שנים ביחד. בידדנו את מספר חומרים, ורצינו כמובן לבדוק מהם החומרים הפעילים, וזה עשינו בשיתוף פעולה עם ביולוגים במכון בנס ציונה. הם בדקו את כל החומרים המוגדרים שבידדנו, ולפעולה על קופים. כשנותנים את החומר הפעיל, היום אנחנו יודעים, כשנותנים את החומר הפעיל לקוף, אם זה מעל לריכוז מסוים, אז הוא איננו פעיל יותר. בריכוזים נמוכים דווקא להפך. אבל... בואו רק נזכיר, החומר הפעיל אתה מתכוון ל-THC. כן, אז היום זה שם, היום האותיות האלה מוכרות לכל אחד. ובכן, נתנו להם מספר רב של חומרים, זה לקח לא מעט שנים, הם בדקו אותם. החומר היחידי שפעל, הוא היה THC, הטטרהידרוקנבינול, השם המוגדר. אף אחד מהחומרים האחרים לא פעל בצורה כזו. היו להם פה ושם פעילויות אחרות, אבל אף אחד מהם, גם שלקחנו את כל החומרים, יחד עם ה-THC, היחידי שפעל הוא THC. די מוזר, כי המבנים שלהם די קרובים, אבל זה המצב גם עד עצם היום הזה. ואז במכון ויצמן אמרו, איזה יופי, תמשיך לעבוד על THC, או מה קרה? הם לא היו במיוחד מעוניינים במחקר הזה. באותו זמן הם עבדו בעיקר על פפטידים. קצ'רסקים שניהם עבדו על פפטידים, הם חשבו שבעיקר הדגש שלהם הוא בתחום הפפטידים, הם לא התרגשו יותר מדי מזה. ואחרי כמה שנים באמת מהאוניברסיטה העברית הציעו לי לעמוד בראש היחידה לחומרי טבע בבית ספר לרוקחות. בית ספר לרוקחות הוקם באותה תקופה, והם היו מעוניינים שיהיה כימיה ופרמקולוגיה וחומרי טבע, והם הציעו לי להצטרף לשם, ואנחנו אני עברתי בשנת 66
אחרי 5-6 שנים בעבודה במכון, עברתי לאוניברסיטה, וכאן המשכתי את המחקר, יחד עם מחקרים אחרים, אבל העיקר המחקר היה בתחום הזה. כן, אז באמת נזכיר את המאמר הראשון ב-64, גאוני את משולם, כיום מצוטט אלפי פעמים בספרות, זה בעצם היה אבן היסוד. כן, אנחנו קודם ראינו מה המבנה של חומר אחר שנמצא בכמויות מאוד גדולות, קנאבידיול, שהיום השימוש בחומר הזה הוא אדיר. קראתי שהשימוש המסחרי בקנאבידיול הוא כמה ביליונים בארצות הברית, כי יש לו פעילויות די חיוביות סך הכל, והוא לא גורם לשינויים בלתי רצויים. אבל המאמר העיקרי היה, כמו שאת אמרת, על הבידוד והוכחת המבנה של ה-THC והבדיקה הביולוגית. והחומר הזה התפרסם, המאמר הזה התפרסם ב-1964, והוא צוטט אלפי פעמים. עכשיו, על סמך המבנה הזה, במשך השנים הראשונות שעבדת באוניברסיטה העברית, במחלקה לחומרי טבע, המון סינתזה עשית. המון סינתזה על סמך המבנה הזה. מה הדבר המרכזי בעצם שאפשר היה ללמוד מבין שלל החומרים שהכנת? החל מה-HU 210, שהוא חיכה בצורה HU Hebrew University, ויש מספרים רצים, היום זה כבר עומד על 900 ומשהו, אם מישהו רוצה לדעת כמה חומרים רפי סינתז בינתיים. אבל זה היה בעצם המפתח להתפתחות העתידית. אנחנו רצינו לראות מה היחס מבנה פעילות. איזה שכל החומרים האחרים שיש להם פעילות, שיש להם מבנה די קרוב, אין להם פעילות, אבל החומר הזה דווקא יש לו פעילות. ועבדנו גם, אם כן, על חומרים סינתטיים. מצד אחד, סינתזנו את החומרים האחרים שגילינו, ולחומרים האחרים יש בהחלט עניין רב. קנאבידיול, כפי שהזכרתי, הוא נמצא בשימוש, הוא אושר בארצות הברית לאחרונה לאפילפסיה. יש הרבה חומרים שעובדים, יש הרבה חברות שעובדות. החומר הפעיל הוא לא במיוחד שונה במבנה, ובכל זאת היחידי שהוא פעיל. אז עבדנו על מה הם הכללים הכימיים לפעילות. ומצאנו סדרה ארוכה של שינויים שאפשר לעשות, ואפשר היה להגיע לחומרים הרבה יותר פעילים מ-THC עצמו, והחומרים האלה היו קרובים במבנה שלהם ל-THC. אף אחד מהחומרים האחרים שמצאנו, למרות הפעילויות המאוד מעניינות שיש לאחרים, עד עצם היום הזה אנחנו עובדים עם הרבה חומרים אחרים, עם חברות או בלי חברות, על שינויים לסדרה ארוכה של פעילויות חיוביות. זה יכול להיות נגד דלקות למיניהם, זה יכול להיות לנזקים שונים כאלה ואחרים. והדבר למשל, אזכיר יותר מאוחר, פעילות שעבדנו יחד על נזק מוחי. כן, לזה עוד נגיע, אבל אני רוצה בעצם להוביל עכשיו לתגלית של אלין יודט מארצות הברית, שהשתמשה בעצם בחומרים שלך כדי לגלות את הרצפטורים של הקנאביס. זה היה בעצם, אני חושבת, ה-Holy Grail שצריך היה למצוא. ובכן, המצב היה... הגביע הקדוש בקיצור. כן, המצב היה ככה. אי אפשר היה לדעת מה הפעילות. במשך השנים שעבדנו, קרוב ל10 שנים, על הצד החומרים בתוך הקנאביס, למדנו הרבה. למדנו על המבנה ולמדנו על הפעילות, למדנו כל מיני דברים. דבר אחד שלא למדנו ולא יכולנו לדעת, מה המנגנון, איך הוא פועל, האם הוא פועל דרך הדרכים הידועות שיש בגוף, או יש משהו חדש. ואז אנחנו מצאנו, וכאן אני אצטרך להיכנס טיפה למדע, ל-THC יש שתי אפשרויות, שני מבנים שהם דומים אחד לשני.
הם נקראים בכימיה אננטיומרים. רק אחד מהם הוא פעיל, אנחנו סינתזנו את שניהם, מצאנו שרק אחד הוא פעיל. אם רק אחד הוא פעיל, אז יש כאן פעילות די ספציפית. כי אחרת, אם זה היה משהו מאוד כללי, שהוא ממיס את השומנים על יד העצב או משהו כזה, זה די לא כללי. אבל אם זה כל כך ספציפי, כאן צריך להיות משהו. ואכן, בארצות הברית, אלין האולט, שהייתה אז חוקרת צעירה, מצא שיש רצפטור. דהיינו, אתר שלשם ה-THC מתקשר ומפעיל את אותו אתר. זה הדימוי תמיד שמדברים על רצפטורים, מפתח ומנעול. רק מפתח מאוד ספציפי מצליח לפתוח את המנעול. אם ניקח את המפתח הזה ונסובב אותו, הוא לא יפתח. אז זה מה שעשו שני החומרים שלך. בדיוק כך. וזה בעצם אפשר לה למצוא את הרצפטורים, ולקהילה המדעית להבין אם יש רצפטורים, חייב להיות בגוף חומר או חומרים או מערכת שלשמם נועדו הרצפטורים. בדיוק. הרי הם לא הגיעו לשם בשביל ה-THC מהקנאביס. לא, לא. ואז התחלת במרוץ. כן, בגוף ברור שאין רצפטורים לחומר בצמח. אם היה דבר כזה, היו צריכים להיות מיליונים של רצפטורים. לא. בגוף יש אתרים לחומרים שהגוף מייצר. וצריך. שהוא מייצר כי הוא צריך. כן, אז כן. אחר כך, הם לא ידעו בשביל מה. הם לא נמצאים מפני שאין לגוף מה לעשות. יש צרכים מאוד מאוד ברורים למה. זה לא כל כך פשוט למצוא חומר בגוף, שבוודאי נמצא בריכוזים אפסיים, שמתקשר לאותו רצפטור. ואז אצלי היה פוסט-דוקטורנט, שעבד אצל אלין האולט, כך שהוא ידע, הוא הכיר היטב את העבודה עם הרצפטור. ובכן, אני לא אכנס לפרטים, היה צורך לסונטז חומרים רדיואקטיביים שמתקשרים לרצפטור, ואנחנו רוצים לראות מה המרכיב או מרכיבים במוח שדוחים את החומר המסומן מהרצפטור וכו' וכו'. זה לקח הרבה זמן, אבל בסופו של דבר מצאנו חומר בריכוזים מאוד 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 קטנים. החומר שבסופו של דבר בידדנו זה היה פחות ממיליגרם אחד, אבל אפשר היה בשיטות מקובלות להגיע לנתונים, ובסופו של דבר להניח מה המבנה, לא כל כך פשוט, כי החומר באמת בריכוזים, בכמויות מאוד קטנות, ולא לגמרי נקי, ואז סינתזנו את מה שאני חשבתי שזה החומר, ואכן זה החומר, והתברר שהחומר שהגוף מייצר הוא מבחינה מבנית שונה לחלוטין מהחומר של הצמח, אבל עושה בדיוק אותו דבר. כי במבנה שלו יש איזשהו חלק שדומה לחלק ב-THC, והוא זה שפותח את המנעול, כנראה. זה ללא ספק כך, אבל החומרים הם לגמרי שונים. החומר בצמח הוא נגזרת של מה שנקרא בכימיה טרפן, החומר בצמח, החומר בגוף בחומר, הוא נגזרת של חומצה שומנית עם חומצה אמינית. ושניהם ביחד, זה חומר שאנחנו קראנו לו אננדמייד, כי חשבנו שהוא קשור אולי לשמחה זהו, אני חושבת, רציתי באמת, אחת השאלות הייתה, מאיפה הגיע השם אננדמיד? ובכן, אננדה בסנסקריטית הוא שמחה מרובה. האמת היא שאני חשבתי באותו זמן להציע את השם שלוותון, שנורא היה מתאים לו מבחינת התכונות, וזה היה נותן את בית הגידול של החומר הזה שהוא נמצא פה בארץ, אבל ביל דה ויין בחר את השם אננדמיד. אז אנחנו פרסמנו מאמר. ניכנס רגע לציר הזמן, אנחנו עכשיו כבר ב-1992, מ-65 עברנו דרך שנות ה-80 בידוד הרצפטורים, 92 החומר האנדוגני שמפעיל את הרצפטורים האלה נמצא, אננדמייד. ובכן, החומר, כפי שאמרתי, הוא חומצה שומנית קשור לנגזרת של חומצה אמינית, והוא מאוד ספציפי, ומתקשר לרצפטור. היום אנחנו יודעים שיש שני רצפטורים,
התקשרות לאחד הרצפטורים גורמת לאותן התופעות שאנחנו יודעים, התופעות הרגילות של הפעילות החשיש, ה-THC. ההתקשרות לרצפטור השני היא בעצם, כפי שאנחנו יודעים היום, הגנתית. הוא בעיקר גורם לתופעות הגנתיות, או במידה כזו או אחרת מגביל למערכת החיסונית. המערכת החיסונית, מערכת המגינה עלינו, וגם אותו דבר, ההתקשרות לאותו רצפטור השני, נקרא CB2, היא בעיקר הגנתית. והחומר הזה הוא בעצם הבסיס למערכת ביוכימית חדשה. יש הרצפטורים החדשים, ישנו האננדמייד חדש, ישנם האנזימים שמפרקים אותו או שבונים אותו. אז כל המערכת הזו נקראת מערכת האנדוקנבינואידית, ומערכת ביוכימית חדשה, ויש עניין לגמרי לא קטן במערכת הזו, יש אלפי מאמרים המצטטים את העבודה שלנו, למשל את הגילוי של האננדמייד, יש מעל ל6,000 ציטוטים, דבר באמת לא כל כך רגיל, כי מדובר כאן על משהו חדש. וחדש ומאוד מאוד בסיסי, שיכול באמת להשפיע באינסוף כיוונים, כמו שתכף נראה. כן, כמה שנים לאחר מכן גילינו חומר נוסף, שהוא די קרוב לאננדמייד במבנה שלו, הוא כמובן שונה, והפעילות שלו היא לא לגמרי זהה, אבל יש איזה מספר הגבלות, כך שהגוף משחק עם שני חומרים על שני רצפטורים, כך שיש הרבה מאוד אפשרויות, והביולוגים באמת ראו שיש כל מיני השפעות בהתאם לריכוזים של החומר, בהתאם למצב הבריאותי של הגוף וכו'. וזאת אחת המערכות הביוכימיות שמוזר שלא התגלתה 20 או 30 שנים קודם לכן. אנחנו על החומרים כמו דופמין או סרוטונין, אנחנו יודעים המון כי הם התגלו, מערכות שלהם התגלו עשרות שנים לפני זה. די מוזר שהדבר הזה לא נתגלה. ולכן נכנסו לתחום הזה הרבה מאוד ביולוגים, כל אחד בצד שמעניין אותו. אז אולי כאן זה הזמן להכניס את עצמי, או את עצמנו. זה בערך הזמן שבו החלטתי, רפי, לענות לחיזורים שלך. כי הרבה פעמים רפי סיפר, היינו נפגשים בבית ספר לרוקחות, הוא אומר, מספר על החומרים. עוד לא השתכנעתי בהתחלה, שזה באמת שווה להשקיע דוקטורט, לקחת דוקטורנט לעבודה על הנושא, ואחרי הגילוי של האננדמייד וה-2HG והפוטנציאל שהבנתי שקיים שם, אמרתי, זה הגיע הזמן, ואז ביחד לקחנו סטודנט, ואמרנו, הוא יקדיש את כל הדוקטורט שלו לחקר ה-2HG, שזה הקנבינואיד השני, האנדוקנבינואיד השני שמצאתם, והיות ומערכת שעליה אני עובדת זה חבלת ראש, השאלה המשותפת שלנו הייתה, מה קורה אחרי חבלת ראש בהקשר של המערכת הקנבינואידית. אז אולי תספר על זה. כמו שאמרתי קודם, אני מאוד אוהב, וחושב שזה גם מאוד חיובי לעבוד בשיתוף פעולה. כי ברור שהחומרים האלה, הגוף איננו מסנטז, כי אין לו מה לעשות. הוא מסנטז את החומרים למטרה מסוימת או למטרות מסוימות, ובהחלט יש מקום לראות את הפעילות הביולוגית, איך הכימיה משפיעה על הפעילות הביולוגית, ואיך הפעילות הביולוגית משפיעה על הכימיה, וזה צריך לעשות בשיתוף פעולה עם הקולגים באותו תחום, ושנינו ישבנו ושתינו קפה יחד הרבה, והחלטנו בוא ננסה. ופרופסור שוחמי מצא ש-2AG, אחד משני החומרים האנדוקנבינואידים, עולה בהרבה אחרי נזק מוחי. אז שאלנו את עצמנו, האם המוח מייצר את זה מפני מפני שהוא ניזוק והוא לא יודע מה הוא עושה, או יותר מתקבל על הדעת שזו תגובה חיובית, ואז סינתזנו הרבה
2AG, ופרופסור שוחמי בדקה מה קורה עם ה-2AG, אם נותנים אותו לחיה, שהמוח ניזוק, ואז אני זוכר שהיא באה ואמרה לי, מה? מצאתי שה-2AG הוא חיובי ביותר, הוא מקטין את הנזק, והראתה לי את הנתונים. נו, אנחנו באמת שמחנו, מפני שזה דבר לא קטן, זאת אומרת, זאת כנראה אחת הדרכים שהמוח מנסה להקל על הנזק. הדבר הזה פורסם בנייצ'ר, וצוטט הרבה מאוד, מפני שכאן הראינו שהמערכת הזו היא מאוד מרכזית. אחר כך בעבודה עם הרבה מאוד ביולוגים אחרים, מצאנו שהחומרים האלה פועלים גם בתחום, הרבה מאוד תחומים אחרים. אבל זה שוב מראה שהמערכת הזו היא מרכזית. מערכת של שני החומרים האלה שפועלים, ואני אומר, חומצה שומנית עם חומצה אמינית. וכאן אמרתי, רגע, הגוף שלנו, המוח שלנו, הגוף שלנו, יש לו הרבה חומצות שומניות, ויש לו הרבה חומצות אמיניות. אולי הוא מנצל אותם, ואכן בספרות היה, שיש מספר לא קטן של חומרים מן הסוג הזה בגוף, ואנחנו לא יודעים מה הם עושים שם. ושוב, הגוף לא עושה חומרים בלי שאין לו מה לעשות. ברור היה שלחומרים האלה יש פעילות מסוימת. זהו, אז אתה מביא אותנו למשפחה החדשה שהתגלתה, שהיא בעצם קרובה לקנבינואידים, הם נקראים אנדוקנבינואידים או קנבינואיד-like compound. למה הם לא קנבינואידים פרופר, אלא קנבינואיד-like? אותם חומרים שהזכרת, שחומצה אמינית וחומצה שומנית, שיש לנו המון אפשרויות לפרמוטציות שונות ביניהם, יש היום כבר קרוב ל100 חומרים כאלה שהתגלו. הראשון כמובן אתה מצאת עם מילמן, ארכידונואיל סרין, חומצה ארכידונית שוב עם איזושהי חומצה אמינית אחרת. אז למה הוא קנבינואיד-like ולא קנבינואיד פרופר? מה ה-like הזה אומר? החומרים האלה, לפחות אלה שבדקנו, הם לא מתקשרים לרצפטור. הם כאילו משפחה אחרת. לגוף לא אכפת כל ההגדרות שיש לנו. הוא עושה מה שחשוב לו. ובכן, ישנם החומרים, כמו אננדמייד ו-2AG, שמתקשרים לשני הרצפטורים ועושים, והם פעילים בתחומים רבים ושונים. אבל היות ולגוף יש גם חומרים, אפשרויות אחרות, אז הוא משתמש באותם המכשירים שיש לו, או למעשה את אותם האנזימים, לוקח חומצה שומנית, לוקח חומצה אמינית, מקשר אותם, כפי שדיברנו קודם, יש המון חומרים כאלה, והוא מסנטז אותם למטרה מסוימת. ושוב, אחד החומרים, דוקטורנט, עבד על חומר אחר, וראינו יחד, הוא פועל כמו אננדמייד, פועל על נזק מוחי. מצד שני, הלכנו לראות מה החומרים האחרים, ואז התברר שיש מגוון אדיר. למשל, עבדנו עם... אולי אני אזכיר כאן את הקשר באמת על העצם, אני אזכיר את פרופסור איתי בב מרפואת שיניים, שהיה ידיד וקולגה, ופעם ישבתי, דיברתי, סיפרתי לו על העבודה עם רפי, סיפרתי לו על הקנבינואידים, שהוא הכיר כמובן מה זה THC, אבל הוא לא ידע את כל הסיפור האנדוגני הזה, הוא לא הכיר באותו זמן. ואז השידוך שלו עם רפי הניב שדה חדש לגמרי שלא היה ידוע, והיום הוא הולך ותופס תאוצה. איתי נפטר לפני כמה שנים, אבל המחקר ממשיך על ידי חלק מתלמידיו, והסיפור הוא על עצם, המקום של המערכת האנדוקנבינואידית במערכת העצם, ומכאן יש לרפי עוד גם סיפור על ה... כן, זה משהו שבאמת לא חשבנו עליו תחילה. אחר כך התברר שיש בספרות כמה מאמרים עם סימני שאלה. מאמר למשל, שהעיקרים ביוון,
שמן זית הוא השמן היחידי שהם משתמשים, יש להם פחות אוסטאופורוזיס מהאנשים המקבילים בצפון אירופה. האם זה קשור לדברים האלה? ואז עם איתי בב עבדנו על אוסטאופורוזיס ועל מודלים של אוסטאופורוזיס. הוא ידע איך לגרום לאוסטאופורוזיס בחיות, והתחלנו לתת לו מיצועים של חלקים מעצם וחלקים וממוח, מיצועים, והלכנו קדימה, עד שהגענו לחומר, להפתעתנו הרבה, שוב, חומצה שומנית עם חומצה אמינית ביחד, שונה מהאננדמייט, והחומר הזה הוא פעל בצורה יוצאת מן הכלל טובה, נגד האוסטאופורוזיס שהוא גרם לערברים. ומצאנו את הפעילות, ועבדנו על הפעילות הזו, והחומר הזה, הגוף בעצם נלחם נגד האוסטאופורוזיס על ידי יצירה של החומר הזה. אנחנו איננו יודעים עדיין למה לא רק העצמות, אלא גם המוח מייצר את זה. אולי יש עוד פעילות שאנחנו עד עכשיו לא מצאנו. אבל ראינו שחומרים מן הסוג הזה, יש להם פעילויות שונות. קודם הזכרנו נזק מוחי, עצם. בשנים האחרונות, את מעוניינת לספר לך על התמכרות. במשך הרבה שנים התמכרות, אמרו, זו תופעה פסיכולוגית בלבד. התברר שזו לא תופעה פסיכולוגית, יש שינויים די דרמטיים בגוף, וזאת מחלה. הגוף רואה בהתמכרות, התמכרויות שונות, מחלה. ואז שוב, בשיתוף פעולה, בפעם שיתוף פעולה די נרחב עם קבוצה בקנדה, קבוצה באיטליה, קבוצה שלנו, התחלנו לחפש מה קורה בגוף בזמן התמכרות, לקחנו התמכרות לניקוטין, זה היה יותר קל לעשות, ואחרי די הרבה עבודה התברר שהמוח מייצר חומר שוב, חומצה שומנית, שורס לחומצה אמינית, לגמרי שונה מכל אלה שדיברנו קודם, שהוא מקטין את ההתמכרות. עכשיו, להתמכרות יש ההתמכרות עצמה, דהיינו, בן אדם או חיה רוצה חומר מסוים, ואם לא נותנים לו את החומר, הוא נכנס למצב של withdrawal, של קריז, מה שנקרא בעברית. כן, הגוף רוצה את החומר, ואם אין לו אז יש בעיות קשות. הקריז הזה, ה-withdrawal מאופיאטים הוא מאוד קשה. הוא קצת פחות קשה מניקוטין, אבל עדיין קיים, והרבה אנשים לא יכולים להפסיק את ההתמכרות, כי פוחדים מהתופעות ה-withdrawal. ובכן, ראינו שלניקוטין, החומר הזה שגילינו, שהוא שוב אותה משפחה, מקטין את בעצם בנייה של ההתמכרות, או לפחות מקטין את ההתמכרות. אם נותנים כמויות גדולות לערבר, אז הוא לא מתמכר, או מתמכר הרבה פחות. ומה שגם מעניין שהוא פועל נגד ה-withdrawal, השלב השני שלא נותנים את החומר. אמרנו יופי, אז אולי זה טוב גם לאופיאטים, ששם הבעיה היא מאוד קשה. בארצות הברית 10,000 מתים כל שנה מהתמכרות של הרואין ומורפין וכו'. החומר הזה איננו פועל נגד ההתמכרות לאופיאטים, אבל הוא פועל נגד ה-withdrawal symptoms, כך שכנראה יש שני דברים לגמרי שונים. אחד זה התמכרות ואחד זה אי קבלה של החומר. אז הוא פועל נגד ה-withdrawal symptoms של האופיאטים. והדבר הזה הוא בהחלט מעניין, ואני מקווה שגם חברות יפתחו את זה. יש חברה שחתמה חוזה עם האוניברסיטה, עם יישום, והם כנראה הולכים קדימה לראות אם יכולים להשתמש בחומרים כאלה, אם החומר שהגוף מייצר הוא משהו מאוד קרוב שאנחנו מסנתזים,
לפעילות נגד ההתמכרויות, שזאת בעיה רפואית לגמרי לא פשוטה. אז כאן אתה מספר על מקרה שבאמת מצאתם את האפקטים במעבדה, והיה ישר מי שהיה מוכן להקשיב לכם וללכת עם זה קדימה. מה קרה עם העבודה שעשיתם בשנות ה-80, שפרסמת עם רופאה משערי צדק על אפילפסיה? ובכן, כאן גם דבר די מוזר. היה ידוע מהספרות שאנשים עם אפילפסיה, קנאביס עוזר להם. יש עוד מימי הביניים דברים טובים שנתנו קנאביס לאיזה מלך, ולא היו לו התקפות יותר, הוא כל פעם היה צריך לקחת את זה, אבל לא היו לו יותר התקפות. אז כשבידדנו את הקנאבידיול, אז בדקנו את הקנאבידיול, שאיננו גורם לתופעות ה-THC, התופעות הידועות של החשיש, וראינו שאכן הקנאבידיול בחיות עוזר במודלים לאפילפסיה, בהחלט עוזר לאפילפסיה. זה שוב, בשיתוף פעולה עם החוקרים בדרום אמריקה, בסאו פאולו. ואחרי שעשינו את העבודה בחיות, הם קיבלו אישור וניסינו את זה בבני אדם. בני אדם היו 15 צעירים שקיבלו קנאבידיול, הייתה להם אפילפסיה, ששום דבר אחר כבר לא עזר להם. כך שהיה מקום לנסות, אבל חצי קיבלו סתם את התמיסה וחלק קיבלו את הקנאבידיול, ומתוך 8 או 9 חולים, כמעט כולם הפסיקו, לא היו להם התקפים או התקף אחד כל שבוע במקום כמה התקפים כל יום, והדבר בהחלט עזר להם, ופרסמנו את זה ב-1980. והיות ומדובר כאן על קנאביס, על חשיש, אז לא הייתה התקדמות, כי אנשים לא ידעו או לא יכלו לקדם את זה. צריכים להיות אישורים אין סוף די לעשות ניסוי עם חומר כזה, ולכן המחקר הזה לא התקדם הלאה במשך 30 שנה. אפשר היה לעזור לילדים. לעזור לכל כך הרבה, כן. לפני 10 שנים, 15 שנה, הורים עם ילדים ששום דבר לא עזר להם, התחילו, כנראה נודע להם הסיפור הזה בדרך זו או אחרת, התחילו לנסוע לאחד המדינות בארצות הברית, ששם קנאביס אפשר היה להשיג בקלות, די לתת אותו לילדים ששום דבר לא עזר יותר. והרבה מאוד מהילדים האלה השתפרו, התחילו לקבל הרבה פחות התקפים. ואז חברה בריטית שעוסקת בקנאביס, עשתה ניסוי גדול, כי הניסוי שלנו כמובן היה קטן מאוד, הם עשו את זה על מאות חולים, וראו שאכן, כן, מה שפרסמנו, הם יוכלו לחזור במספר מאוד גדול של חולים, והם קיבלו האישור הראשון של חומר מקנאביס, חוץ מ-THC עצמו, לשימוש באפילפסיה. ואני שמח שהדבר נעשה, כמובן. למה זה צריך היה לחכות 30 שנה? אז אולי נעזוב את הקנאביס לכמה דקות, כי אנחנו מתקרבים לסוף הרעיון. היה עוד איזה סוג של חומרי טבע שהתעניינת בהם, ואני אתן לך רמז, איך היית תמיד מספר לי על החומרים האלה? היית עושה עם היד ככה. למה זה התכוונת ולמה זה הוביל? ובכן, מעבדה שלי היא מעבדה לחומרי טבע. אמנם הדגש במשך הרבה שנים היה בעיקר על קנאביס, אבל יש גם דברים אחרים. ויש צמח שהשתמשו בו הרבה מאוד לפני 2000 שנה. והוא היה הרבה יותר נפוץ מקנאביס. אני לא יודע אם לפני 2000 שנה השתמשו בקנאביס, אבל בצמח הזה בהחלט השתמשו לפני 2000 שנה. השימוש היה נפוץ ביותר, ואפילו היו מלחמות בין שבט כזה לשבט אחר, מי שולט על הכביש
המוביל את החומר, כי החומר נמצא בצמח שנמצא באפריקה. אני שלחתי את אחד התלמידים שלי להוציא שם, לראות אם יש משהו במיוחד בצמח הזה, ובדקנו אותו וראינו. אבל רגע, אתה לא אמרת למה עשית ככה עם היד. למה התכוונת? כי הוא, עד עצם היום הזה, החומר הזה משמש כחלק קטורת. כן, בהחלט, הקטורת. הוא, עד עצם היום הזה, הוא חלק מהקטורת של שימוש בכנסיות, כנסייה אורתודוקסית, כנסייה רומאית. בהחלט כן, למרות שאין לזה שום קשר דתי ישיר, אבל זה חלק מהמסורת. הלוא דת היא קשורה למסורת, כל דת, בוודאי דת עתיקה מאוד, משמשת לזה. אז היום יש בהחלט הקטורת הזו אצל חלק מהנוצרות. בהחלט זה היה גם חלק כנראה חלק מהשימוש במסורות היהודיות. ראינו רמזים לזה, אני לא יכול לתאר את זה פרטי פרטים כי אין לנו נתונים, אבל יש לה רושם שהקטורת הזו הייתה בשימוש בכל הדתות ועד עצם היום הזה. כחלק מהפולחן בעצם הדתי, וכשבדקתם את החומר הזה ראיתם שגם לו יש כל מיני השפעות פסיכוטרופיות ומרגיעות. כן. הוא שונה לחלוטין מקנאביס. וכן, ראינו שיש השפעות בחיות כמובן, ומעניין שזה היה חלק מהתרבות הדתית, אם תרצי. אז לפני שנסיים, בכל זאת השאלה לסיכום, אתה באמת חשבת פעם שהממצאים שלך משנות ה-60 יובילו למהפכה, ליצירה של תחום? היום יש אלפי מעבדות, עשרות אלפי חוקרים. פעם אפשר היה להגיד שאתה אבי התחום, אבל היום כבר יש לך באמת הרבה נינים, ואם אנחנו מסתכלים, היה כנס בירושלים, הוא היה אמנם זומי, אבל היה אמור להיות כנס גדול, נרשמו מאות אנשים להגיע הנה. זה היום תחום שכמעט בכל רחבי העולם נחקר. ואיך אתה רואה את עצמך כלפי... התשובה היא לא. אני חשבתי שיש כאן חומר שבהחלט מעניין, שיש לו פעילות ביולוגית. חשבתי שיש גם אולי דברים מגבילים שהגוף שלנו מייצר, אבל בפירוש לא חשבתי שיהיה עניין כל כך גדול. העניין הוא לגמרי, הוא מאוד גדול בתחום המדעי, כימי, ביולוגי, ביולוגיה אנושית, תרופתית. אני מקווה שזה יתפתח יותר, כי בהחלט יש לחומרים האלה, בעיקר לקנבידיול, הרבה מאוד פעילויות מאוד מאוד מרכזיות ומאוד טובות, והיות וחומרים האלה הם לא טוקסיים. אף אחד לא מת בניגוד להירואין, למשל, אף אחד לא מת מהחומרים האלה, אז יש אפשרות להשתמש בקליניקה. לא, בהחלט לא חשבתי, קיוויתי שזה יהיה תחום מעניין, אבל כמו עם כל דבר, כשדבר אחד נותן תוצאות חיוביות, אז הלכנו קדימה. אז אני יכול לראות את המחקר שלנו כשלושה שלבים. השלב הראשון זה הצמח, כימיה, ובשיתוף פעולה עם פרמקולוגים, גם פרמקולוגיה. הדבר השני הוא החומר הפעיל, אננדמייד ו-2AG, שנמצא בגוף, שוב, בשיתופי פעולה. והדבר השלישי זה החומרים הנוספים, שמבחינה כימית הם מאוד קרובים, אבל הקשר שלהם לקנבינואידים הוא כמעט ולא קיים. אבל אני רוצה להדגיש, כמו שאמרתי בהתחלה, העניין של השיתוף פעולה. בתחומים מסוימים במדע, בוודאי
בתחומים האלה. אם רוצים להתקדם, הדבר צריך להיעשות בשיתוף פעולה. כי הגוף, אם איננו מכיר כימיה בנפרד מביולוגיה או בנפרד מקליניקה, זה עבור הגוף זה תחום אחד. אני חושבת שאנחנו נסתפק בזה, רפי. תודה רבה, והחכמת אותנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה.